לא היה מענה בכל התחומים שמתעסקים בקבועה, זה כל פוריות, זה כל המענה. וברוך השם זכינו ש115 זוגות נקלטו כבר להיריון. נולדו כבר 62 ילדים, ואנחנו דואגים שכל זוג ירגיש שהוא הזוג היחיד. לא היו פיקוחים במעבדות, לא היה הכשר, לא היה השגחה. ולא עלינו, זה לא כמו פה שיש משרד הבריאות, יש שם כל המעבדות פרטיות. זה גויים שעושים את זה, זה ממש מסוכן. יכול להיות הרבה מאוד תקלה. ברוך השם, היום יש לנו השגחה שהרבנים במקסיקו, הרבני קהילות הגיעו, אמרו, בחיים לא ראיתי הכשר כזה, אפילו באוכל. אמרתי לו, הרב, זה לא אוכל, זה נשמות. אנחנו צריכים להחמיר על מה שאנחנו אוכלים. ברוך השם, יש לנו ב-11 מעבדות, שרוב היהודים הולכים למעבדות האלה, הכשר בכל מעבדה, שכל זוג שצריך לעשות טיפול, לעשות משהו, הכל שיהיה תחת השגחה, שאנחנו בטוחים שזה יהיה ממש ילד משלהם. אני מאוד שמח על המעשים שלכם, אתם מרנינים לי את הלב. ואנחנו להיות את אצלנו שזוכים בעולם שיש אברכים צעירים שמוכנים לחשוב על עם ישראל, מוכנים לחשוב איך להציל נפשות, איך להביא נשמות לעולם. ההמשכיות של עם ישראל זה בעצם ההמשכיות של עם ישראל, זה הצלה. נכון, בואה, עשיתם דבר שזה פרה והיא ריבה את עם ישראל, פרו ורבו מילאו את הארץ.